האמת שבאתי לפה כדי להגיד לך שאני חושבת שאנחנו צריכים להפסיק להיפגש. אני חושבת שאנחנו צריכים להפסיק להיפגש, ושזה גורם לי להרגיש ממש מטומטמת ופתטית לקבל תמונה של הזין שלך, שאני יודעת שהייתה מיועדת למישהי אחרת. ואתה בכלל לא טורח להסביר, כי אני אף פעם לא נתתי לך תחושה שאתה צריך להסביר לי, וזה ממש בסדר, אני לא מבקשת ממך שום דבר, אוקיי? ואני ממש גם ממש מכבדת את הזכות שלך להזדיין עם מי שבא לך, מתי שבא לך, וגם כאילו אני בכלל לא רוצה חבר. אני פשוט הייתי רוצה מישהו שחושב שאני הבן אדם הכי טוב בעולם, ושירצה לבלות את כל הזמן שלו איתי, וירצה לשכב רק איתי, וזה קצת גורם לי להרגיש מטומטמת עכשיו להגיד לך את זה, כי אני נשמעת כמו ילדה שרוצה לצאת לבראנץ', ואני בכלל לא רוצה לצאת לבראנץ'. אני גם לא רוצה שתחכה לי אחרי הקניות או משהו כזה, אני לא רוצה שתפגש את חברים שלי, אני לא רוצה את כל זה, בסדר? אני גם פשוט לא הייתי רוצה לחלוק בן זוג למיטה עם מישהי שמקבלת תמונה של הזין שלך, שהיא כנראה ביקשה אותה, וגם, אגב, אני לא הייתי כל כך רוצה לקבל תמונה של הזין שלך, כי אני גרה ממש לידך, אז אם אני רוצה לבוא להסתכל לך על הזין, אני פשוט יכולה לבוא ולהסתכל לך על הזין. וזהו, אני לא חושבת שאתה מבין אותי, ואני לא חושבת שזה ישתנה. אז אני פשוט סיכמתי לך את זה. אני מצטערת שלא הבנתי את זה קודם, כי בטח אתה חושב שאני יותר מטומטמת ממה שחשבת שאני בהתחלה. אז אתה יכול לראות את זה כחיזוק לקסם האישי שלך. שאני לא יודעת אם שמת לב, אבל יש לך הרבה קסם אישי. ובאמת אכפת לי ממך. אבל אני גם פשוט לא רוצה להרגיש ככה יותר. כי אני מרגישה עם זה ממש חרא. זהו. אז אני אלך עכשיו.